קרב הכפשות בין המוסד לאמן. תכף נדבר על זה לרגע. אגב, מוסד ואמן, מי שם צודק? שניהם לא צודקים ושניהם צודקים. תראה, אנחנו לא גילינו את העניין הזה ברגע שהתחילו לפעול על לבנות את הכור. אין ספק בעניין הזה, לקח כמה שנים. והתהליך במקביל, גם במוסד וגם באמן, גילו רגישות לגבי אפשרות של פעילות גרעין בסוריה. עוד לפניי, אריק שרון כראש ממשלה הנחה אותם להגביר את המאמצים למצוא אם יש נתונים או ראיות על העניין. אבל בסוף המבקר קבע שהיה כאן ליקוי מודיעיני חמור, שהייתה כאן הפתעה אסטרטגית. אני לא יודע על שום דוח של מבקר. הפרסום הזה לא נכון. אני לא אמרתי שהפרסום לא נכון. מעולם לא הובא לידיעתי שום דוח של מבקר בעניין הזה. אני חושב שעם ישראל יכול להיות גאה, לא בי, הוא צריך להיות גאה במוסד, הוא צריך להיות גאה באמן שעשה דברים נפלאים. ואני דוחה את כל הטענות, גם כלפי המוסד וגם כלפי האמן. שניהם, אני אומר לך, שני הגופים האלה, בתקופה שהייתי ראש ממשלה, לאחר שנודע על העניין של הכור, פעלו בצורה מדהימה. אמן בראשותו של עמוס ידלין, ראוי להצדעה אדירה. המוסד בראשותו של מאיר דגן ראוי וקיבל הצדעה עצומה. אין שום סיבה בעולם שינסו לדוש בכל מיני תחרויות וחיכוכים קטנים שהם תמיד... אבל זה מה שקורה כאן בימים האחרונים. זה לא, אתם מגזימים את זה, גם אתה עכשיו. אנחנו מגזימים את זה, אני מנסה להבין ממך, מה קרה? אתה יודע, טענות להדלפות לאמריקנים כדי שיתערבו, טענות להדלפות לעיתונאים כדי שיזרזו את התקיפה. היות ובפעם האחרונה...